טוב, הרבה מכן שואלות אותי מה היה ומה קרה ומה זה, אז באמת לא שיתפתי כאילו באותו רגע, כי אני לא רוצה להגיד דברים במקום הכועס, אני רוצה להגיד במקום הפגיע, ואתם מכירות שכזה לפעמים כשאתה נפגע ממשהו אתה מתחילה כועס ואתה רק רוצה שכולם כאילו יקרה להם משהו וזה, חס וחלילה. בדיוק מישהי נתנה לי איזה משל על מישהו שהוא כועס, הוא בעצם בולע רעל והוא גם רוצה שמישהו אחר ימות. אתה עדיין ממשיך כאילו לבעבע בעצמך, חיכיתי שקצת תירגע. אז קודם כל באמת מה שקרה זה שכאילו באמת, אתם יודעות, התלבטתי כבר מלא זמן מה אני רוצה, אם אני מרגישה תשוקה על מקצוע הזה, אם אני לא מרגישה, אני אוהבת את התלמידות, כיף לי איתן, ללמד אותן וזה. גם היה לי קשר טוב עם בנות, כאילו הרגשתי שככה בנות גם התעצמו ונפתחו ופתחו והיה לי טוב, אבל היה לי מאוד קשה עם הסמכות ועם הקטע של ההנהלה, כאילו בכמה מקומות. כאילו מרגישה שכזה לא מספיק רואים אותי, וכזה אני מרגישה לא מספיק מביאה את עצמי לידי ביטוי במקצוע הזה, כאילו יש לי כזה מלא כוחות וזה, וכאילו הם לא לגמרי מתבטאים בהוראה, במה שצריך לעשות בשמונה בבוקר להגיע וכזה. ואז ככה אני הייתי במלא התלבטיות על זה, כאילו, ולא סגרתי משהו סופית, כאילו, אם אני עוזבת, לא עוזבת, נפרדת, לא אמרו לי, גם אמרו לי טוב אם יהיה משהו, נגיד לך כאילו כזה. ופתאום היה, ביום ראשון היה בוקר צוות, וכזה במהלך הבוקר צוות, זה היה ממש כיף וזה, אבל בסוף כזה היה ארוחת צהריים, ונפרדו מהמורות שלא ממשיכות. אז אחת לא הגיעה, כבר ידעה מראש שהיא ממשיכה, כנראה לא רצתה להיות בסיטואציה. עוד אחת נפרדה אחרי 4 שנים, ככה במחוות, עניינים, מקימה יישוב בדרום וכזה. ואני, פתאום אמרו כזה, אוקיי, נפרדים, אמורה אמונה אישון. ואני כזה, לא התכוננתי שנפרדים ממני. כאילו, לא ידעתי שזה פרידה, יכול להיות שכאילו, מתוך 100 מורות, כאילו להיפרד כזה, זה כאילו משהו מאוד רציני וככה עניין, כאילו, לא, גם לא התכוננתי. אני כזה, אוקיי, תודה, כאילו, סבבה, ישבתי במקום, ואז זה כזה, לא, לא, בואי, כאילו. עכשיו אני, אז מאוד כעסתי, המורה אותי, עכשיו אני מגלה שהיא עד אתמול בלילה בכלל לא ידעה מהסיפור, כאילו, היא לא ידעה שאני לא ידעתי. ואז כאילו באמת, כזה קיצור, אני נעמדת וזה, ואז היא כזה רוצה להגיד משהו, ואני כזה, לא התכוננתי מראש. וכולי כאילו מרגישה כזה, הדמעות כאילו חונקות אותי, ממש הרגשתי כאילו אלבון מטורף, כאילו מגרשים אותי מהמקום, 100 מורות נמצאות שם, אף אחד לא אומרת כלום, לא פוצע פה. ושוב, עכשיו אני כבר, ירד לי הכעס, אני מבינה שגם הרבה לא יודעות, אבל אז הרגשתי כאילו כמו ברקמצה כזה, שמעיפים אותו, כאילו מגרשים אותו כאילו מהמקום, מהארוחה תלך וכולם שותקים. ו... ובאמת אני לא מתפללת שהיא חרב בית המקדש חס וחלילה, אבל באמת זו תחושה מאוד מאוד חזקה של עלבון, שאני כזה מתבאסת שלא התפללתי על איזה מישהו באותו זמן, כי זו תחושה מאוד מאוד רצינית. קיצור, וכזה לא ידעתי מה לעשות עם עצמי וזה, התיישבתי איכשהו ככה, ועוד חזרתי לשולחן עם מנהלות והכל, שאיכשהו התיישבו אצלנו בשולחן, וכולי כזה, מה אני עושה עם החיים? אחר כך כזה דיברה איתי איזה מורחת, פשוט נשמה, כאילו באמת עשינו שיחה ארוכה של איזה כאילו, לא יודעת, איזה שעה בערך נראה לי דיברה איתי, כאילו, ממש ממש חמודה. וכאילו באמת היא נתנה לי את הרעיון לסגור, כאילו, לקבוע מעצמי פגישה עם מנהלת, לסגור, לשמוע כאילו מה הנקודות, מה זה, כאילו לא עכשיו ללכת כזה בתחושה כזאת. כי באמת הכי קל זה להגיד יאללה אני נעלמת, נפגעתי, ביי, כאילו לא נפגש בזה שוב, כי כאילו הרי מי כמונו, במיוחד שאני רגישה, וכאילו כל בן אדם נראה לי לא היה רוצה להיכנס עכשיו למקום שהיה לו לא נעים, כן? כאילו, פתאום אמרתי ביי, כאילו אני הולכת, אני לא רוצה לראות אתכם בחיים. אבל דווקא הפוך, כאילו יש בזה משהו מאוד בוגר בעיניי, והציע אותו. אמרתי יאללה אני הולכת על זה, אני רוצה להתפתח, זה המטרה שלי, כאילו אז אני לא המטרה שלי להישאר בינוני. אני רוצה לבוא ולהיכנס מול זה, גם אם זה אומר שיהיה קשה. קיצור, ואז באמת חשבתי שאני כזה אבקש ממנה, ולא הייתי כזה טוב, אמרתי אולי מחר אני ככה אכתוב להודעה, שאני רוצה שניפגש וזה, ואז התקשרה לי באותו ערב, התקשרה כזה להתנצל, כאילו ממש הערכתי את זה גם, שאני לא יודעת אפילו אם היא שמה לב מעצמה או מכולם, אבל באמת כאילו זה היה מאוד מוערך, שהתקשרה כזה, היה חשוב ככה להתנצל על הסיטואציה שקרתה, שככה היא באמת לא סגרה את זה נורמלי, מבחינת הבינה שכאילו אם יהיה משהו היא תגיד לי, אבל כאילו לא היה משהו, כזה בסוף, מה זה אם יהיה משהו, כאילו, צרפו מורות, זה לא שאני כאילו אבלה, אבל בסדר. אני קיבלתי את ההתנצלות, ואמרתי לך שאני אשמח שניפגש, אז קבענו להיום, ו... ובאמת זה גם משהו שמאוד מאוד ליווה אותי בנופש, כאילו מחשבות על זה, ומה יהיה, ומה זה, וגם מה הסיבה, כאילו מתוך 100 מורות, להעזיב 2, כאילו כזה, אני אומרת, מה עשיתי, כאילו, מה יכולתי לעולל, כאילו, בסוף בנות ניגשו לבגרות, כאילו, גם עשיתי בתיאטרון, גם זה, עכשיו, לא חושבת שהייתי מושלמת בכל דבר, הייתי מחנכת, כאילו, לא חושבת שהייתי מושלמת, אבל כן, יש לי כמה קרדיטים שהייתי יכולה לתפוס, וגם בנות התקדמו בזכות זה, והודעות שקיבלתי, וכל מיני דברים. אבל כאילו אמרתי, אוקיי, ברמה שכאילו מתוך 100 מורות יסיבו 2, כאילו, כאילו, ואני גם יודעת ללמד, קיצור. תכף עשיתי איתם שיחה, זה לא היה פשוט, הייתה ממש חמודה, גם היא באה כזה ממש בטוב וזה.
תכלס לא לגמרי הבנתי מה. כאילו, מהשיחה, אני מניחה שאני לא מושלמת, כן? אבל לא הבנתי משהו ספציפי, מאוד רציתי כאילו ללמוד על משהו ספציפי, להתקדם. מרגיש לי משהו כאילו מאוד כללי כזה, מאוד כאילו לא... יכול להיות שזה קשור לחוסר תשוקה שלי בכללי, כאילו שאני לא לגמרי סגורה עם עצמי בזה. זה כמו שהרגשתי בשירת הים, שכאילו... שאני כאילו לא סגורה לתפקיד, כי הייתי כזה ממש כאילו, וואי, יצאתי מריכוז, הייתי כאילו, פשוט ראיתי שזה ממש ארוך כבר, אבל לא הייתי סגורה לתפקיד, כי כאילו אמרתי מה, אני חצי משרה, ואני נוסעת 4 פעמים בשבוע, וכל נסיעה חצי שעה, הלוך חזור, מגיעה אפילו לשעתיים, כאילו ללמד, חוזרת, לא נמצאת עם ילדים אחר הצהריים, כאילו כזה, הרגשתי שאני לא סגורה לתפקיד, מגיעה ב7:50 בבוקר, כאילו צריכה לצאת ב7 בבוקר מהבית, כאילו זה כזה, הרגיש לי שזה כאילו too much עבודה על כאילו חצי משרה, ואז כאילו באמת הרגשתי שאני גם לא עושה את המיטב שלי שם, ופה כאילו, אני לא יודעת אם לא עשיתי את המיטב, אבל יכול להיות שלא הבאתי את כל הנשמה, כאילו, כי אני לא הבנתי משהו ספציפי, כאילו, אז נראה לי משהו, לא יודעת, כאילו לא הבנתי, אבל אני מרגישה, וגם אמרה את זה בסוף, שזה כאילו מאוד מגיע, כאילו ממקום מאוד מאוד מדויק, מאוד מפחיד, כן? אני לא אומרת שזה לא מפחיד, מאוד מלחיץ, מאוד מלא מחשבות, אבל שאני כאילו טיפה רגועה מזה, אני אומרת, כאילו השם מנסה להביא לי משהו. כאילו, היה לי מחשבות כאלה. כל השנה אני כאילו במחשבות שבא לי לעזוב את ההוראה, אני מרגישה שאני צריכה לעשות משהו אחר, כאילו זה לא המקום שלי. ועדיין אני כזה אומרת, אוקיי, אבל זה הכי נוח בסוף, זה ליד הבית, ויש חופשות, ויש זה, וכאילו, פה ושם משכורת מסודרת, ויש מלחמה, כאילו, לא יודעת, זה הכי נוח. ומצד שני אני מרגישה שזה לא הפשן שלי, זה לא התשוקה שלי, אני יכולה להביא משהו אחר, כאילו, אז מה? כאילו, קטע שהיא אמרה את זה בסוף, נראה לי כזה, גם אני כאילו שאני פה מנהלת, כאילו בסוף אני, כאילו בסוף באמת זה הכל מהשם, כאילו זה מגיע מהשם מדברים אחרים שלפעמים נזכרים והכל, ובאמת אני מאמינה בזה, כאילו בשכל, ואני מאוד רוצה שזה ירד לי גם ללב, את האמונה הזאת שבאמת מגיעה לפה בדבר הכי מדויק שיש. זה לא סתם, לא סתם הזיעו אותי, ולא סתם זה קרה, ולא סתם ההשפלה הזאת, כאילו, הכל פה כדי שאני באמת אצליח לעבור עם עצמי כאילו את כזאת טלטלה, שאני אגיד, אוקיי, חלאס, די, אמונה, די, זה לא המקצוע שלך, כאילו פשוט, זה לא. יכול להיות שטובה בהדרכה, בלמד, מעניין, בקשר אישי, אבל כל הסיפור הזה מול הנהלה, מול בירוקרטיה, זה לא שלך, כאילו חפשי משהו אחר, שקשור לקשר אישי, שקשור להדרכה, שהוא לא דווקא במשרד החינוך, וזה מפחיד, ממש מפחיד. ממש, כאילו ליצור לעצמך סוג של יש מאין כזה. אבל כמו שמישהי אמרה לי לפני זה, כאילו פשוט תקפצי למים, כאילו יש לי כבר דברים שלמדתי, רוצה ללמוד עוד. הראיתי לי, אחר כך זה הייתה מורה אחרת, ממש חמודה שדיברה איתי כזה וזה, והראיתי להם את הסרטונים מהנופש, ואת הכתיבה ששלחתי פה עכשיו, של הסמכות, והיא כזה, וואו, תקשיבי, את יכולה להביא את זה, יש לך הרבה עומק. ואני אומרת, יאללה, אז אני מוכנה בעזרת השם, לצאת לדרך חדשה, אני קצת אחכה. צריכה קצת באמת כאילו לרפא טיפה את הנפש שלי, לנוח קצת, להירגע. אבל אני מאמינה שבעזרת השם אני אחזור ככה בכוחות מחודשים, לא אחזור, אני אתחיל, אני באמת אתחיל, זה מפחיד להתחיל, ממש מפחיד להתחיל. אבל זה הכי מדויק כנראה, זה מה שהשם רוצה ממני, זה מה שהשם מבקש ממני, דורש ממני, זורק אותי עליו, ובעזרת השם, זה מה שיקרה. אז תודה לכם על כל הדרך ועל כל האכפתיות. זהו.